היי ענתי. יום הולדת שמח. מתגעגעים אלייך, מתוקה. היי. איפה פה בבית? היי. לא יכולה לעשות את אני לא יכולה לעשות היי, כי אז המצלמה תיפול. אוקיי. אוקיי. היי, תחזרי כבר. כן, מה קורה? ענת פשוט מתעכבת שמה. נראה לי שכחו אותה, לא? ממש. כן. שכחו אותה. מה, את חסרה? תראי רק 3 אוי, ראיתי אתמול איזה סרט, אחת בדיוק כמוך. חשבתי כל הזמן עלייך. בואי תראי לה קצת את הבית, שתתגעגע אביב, לבית. נכון? מה? כמו אביב. אביב, תראי לה את הרצפה, את הזה. אוי, איזה בית יפה. תראי לה את גורדו, את גורדו. לא, עכשיו נביא את גורדו. רגע. בוא, תגיד היי. תגיד היי, גורדו. בוא. היי. בוא, חמוד. יום הולדת שמח, הנה תסתכל. בוא, תסתכל כבר חמוד. יום הולדת שמח. ענת. היי, ענת. איפה? טוב, לאן אתה רץ? ענת. לך. טוב, בקיצור, ענת, נפאל זה פה. כן, אנחנו צריכים התנדבות. נפאל זה פה, אנחנו רוצים שתתנדבי קצת לעזור להורייך הקשישים. בדיוק. ההתנדבות שלך צריכה להיות פה, אנחנו כבר לא מחזיקים מעמד, אנחנו עוד מעט מתמוטטים. גם מסכנה, לבד. ענת, מה העניינים? מקווה שאת עושה חיים בהודו. מתגעגעים אלייך. וזהו, תקחי את העניינים באיזי, שיהיה לך אחלה המשך טיול. ורק שתדעי שאני חושב עלייך כל פעם שאני רואה את הילדה ההודית הקטנה הזאת במקרר שלי. היי. זהו, בואי נראה מה העניינים עם מאיה. אוהבים אותך נאטה, מזל טוב. תחזרי כבר ובואי איתי לניו יורק. I love you. ביי. ענתי, היי, אני עכשיו פה בהוד השרון, אני מחכה לדייט החדש שלי יוגב. אני מאוד מתרגשת, האמת היא שאני חשבתי שאני אנצל את הזמן כדי לאחל לך מזל טוב. תראי, אנחנו הכרנו אישית לא לפני הרבה זמן, ואני באמת חושבת שאת בן אדם מאוד מיוחד. לא הרבה פעמים בחיים פוגשים בן אדם שאת יודעת שאת רוצה להתחבר אליו, שאת רוצה שהוא יהיה חלק מהחיים שלך. אני באמת אוהבת אותך נורא, אני מקווה שאת עושה חיים בהודו. בשביל שתינו תעשי חיים. כי תראי, אני כיף לי, את יודעת, אבל להגיד שאני עושה סיסו וסימחו, אני לא יכולה. אנחנו, את יודעת, חיים את החיים מתגלגלים. אבל את באמת עושה משהו טוב מהחיים. אז תהני מתוקה, ושתחזרי אלינו הרבה חוויות ביחד. אפשר ללכת לממדיון אם את רוצה, אפשר ללכת לים, אפשר ללכת פתחו קורס זומבה אם את רוצה, מה שאת רוצה. אני אוהבת אותך חמודה, ושיהיה לך מקסים. אני אוהבת אותך. מזל טוב, ביי. ענת, מזל טוב. אני מזל טוב לענת. ואני עוד שנייה רואה אותה. ענתי, מזל טוב יפה. רגע, זה ענת? מזל טוב. רגע, מזל טוב, מתנהלת. מזל טוב, ענת. שלום ענת. מזל טוב, ענת. אני עוד שנייה רואה אותך, זה יהיה ממש ממש מגניב. והנה רמש. היי נתי, מה קורה? אני קליטה את עצמי עכשיו, זה קצת בוקרף, אבל לא נורא, אני אשרוד את זה. רציתי להגיד לך מלא מזל טוב, אני מתגעגעת עליך המון, הלוואי והייתי יכולה להיות שם איתך. גם אם אולי אצלך, גם את, גם הודו, אני מקנאה בך בטירוף. שיהיה לך המון המון מזל טוב, אני מקווה שכל
הטיול הזה זה מה שציפית לו ויותר, ושכל רגע את נהנית ממנו, וגם אם לא, אז זה עושה לך טוב. תדברי איתי קצת, אז תפסק לשלוח לי הודעות בפייסבוק, מה הקטע הזה. וסתם, מזל טוב, המון כיף, אושר, מגיע לך, אני מקווה שהכי טוב לך בעולם ואת מאושרת ומחייכת כל רגע, ואני אוהבת אותך מלא, דש גם לדנה ונטלי, מה קורה? זהו, נשיקות, ביי. אהלן ענת, מה קורה, וזה, התחלתי לחייך, כזה חיוך מזויף כזה, אהלן ענת, מה קורה, וזה, מזל טוב, ואני מאחל לך בשנה הקרובה הרבה אושר, שמחה והמון המון סקס, וחברים, וכיף. אמרת את זה, מה זה חרא את הסקס? נכון? כאילו, היה עדיף שאני הייתי מאחל לסקס. אני תאחל לסקס. אני מאחל לך סקס. אני רוצה לאחל לך מלא סקס. ים סקס, המון סקס. אתה עדיין גרוע בזה. עדיין, רגע, אז איך עושים את זה? תראה לי שוב. אתה לא, אין לך משקל לסקס, זה כאילו שיהיה לך המון סקס. היי, מזל טוב ענת. איזה חיוך, גו, בום, חיוך אני אוהב אותך, אתה הומו. כבר אחד לך מזל טוב, והנה אני אומר את זה שוב, אני אוהב אותך, את יודעת כמה אני אוהב אותך, אני לא רוצה להגיד כמה אני אוהב אותך בווידאו, כי אז אנשים ידעו, אבל את יודעת. את החיים שלי, ואני רוצה שתחזרי, ממש, נראה לי. לא יודע, כוסכתק, מזל טוב, גם אני רציתי לעשות לך משהו בסגנון, אבל לא עשיתי, אז זה מה שקורה. כי אתה גיי. אני גיי, אני אוהב אותך. רציתי לאחל לך באמת הרבה מזל טוב, שיהיה לך את כל הטוב שבעולם, אני הכי מתגעגעת אלייך בעולם. ורציתי להביא אותך, תצלמי אותי רגע, רציתי להביא אותך למקום אליו את שייכת, רק רגע. כמו שאת בוודאי רואה, אני נמצאת ככה בכפר, ורציתי להביא אותך לאן שאת באמת צריכה להגיע, שזה לרפת. תראי איזה שור זועם. קיצור, מזל טוב, מתה עלייך. חמין. היי חמין, מה שלומך? רציתי להגיד לך המון מזל טוב. ושאני באמת חושבת שאת בן אדם מדהים, ושמגיע לך הכל, ושאת אדירה, ואני באמת מתה לבלות איתך מלא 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 כשתחזרי. ובאמת מזל טוב, באמת, אני אוהבת אותך, את נשמה מי. את אדירה, וזהו, מאמי, מה אני אגיד לך? אני מתגעגעת אליכם, תחזרו כבר, באמת, נמאס. נמאס. משעמם. אני אוהבת אותך, מאמי, מזל טוב. תן. שלום ענת, אני מאחלת לכם הולדת שמח, קצת אחריי, שיהיה לכם הולדת שמח ותהני בהודו ותחזרו כבר מהודו. והרבה אנשים פה מחכים לכם שתחזרו, שיהיה לך מזל טוב ומזל טוב ומזל טוב ומזל טוב. I'm gonna be your friend. I'm gonna be your friend. I cried for a long time. I'll be by your side. I'll be by your side. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ענת, ענת, יש מזל טוב נשמה. חסרה כזה בשבילך. מזל טוב. אוקיי. היי ענת, מה העניינים? מאחלת לך מלא מזל טוב, פה מהארץ, שתדעו לכם אני רואה תמונות שלכם ושתיכן רק מתייפות ואני רק מקנה ומוקפת בלימודים, וזויה זה ממש לא אותו דבר בלעדיכם, וזהו, אתן ממש חסרות ואני מקווה שאתם חוגגים לענת כמו שצריך, ואני אוהבת אתכן מאוד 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 מאוד, ותחזרו כבר. נשיקות, ביי. טוב, אז לז, שומעים אותי?
וגיילורד, לא יודע אם אתה זוכרת בכלל מה שעובר עלייך בהודו שם, אבל הסיפורים אומרים שיש לך יום הולדת, אז רציתי לאחל לך המון מזל טוב, ושתמשיכי לעשות חיים, שאני מת עלייך, ואל תשכחי דבר אחד, זה הטיול שלך, עושים מה שכולם עושים, אין ברירה אחרת, אז שוב, עד 120, תהני, תבלי, תקראי את הודו, והמון נשיקות, ומחכים לך בקצב מבט עמדה בזויה, שתחזרי, יאללה. אהלן פנינג. מזל טוב, יא תחת, אני מקווה שאת נהנית שם בהודו ועושה חיים, ואנחנו אוהבים אותך פה המון. מקווים שלא חזרתי מדי במחלות מין. יא מחלות מין, בטח יש לך, את יא נגועה. יאללה, תעשי חיים, מזל. ענתי לה, מזל טוב, אנחנו מאוד מתגעגעים אלייך פה, ויש לך דבר אחד, שנייה, רגע, נתחיל. טוב, ענת, שיהיה לך המון המון מזל טוב, אנחנו מקווים שאת נהנית ועושה חיים, שתחגגי בכיף ביום הולדת שלך, ותהני מלא, כי זה מגיע לך, וזהו, שיהיה לך מלא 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 מזל טוב, ותעשי הכי כיף שיש. הנה, מעיין קצת מתביישת להגיד מזל טוב. אז מעיין אומרת מזל טוב, היא מאחלת את זה מכל הלב. מכל הלב. מזל טוב. מזל טוב. היי נתי, אפשר כאילו? כן, אפשר. היי נתי, איזה כיף עכשיו בחו"ל, שיהיה לך מולד שמח ומתגעגעים אלייך פה מאוד. היי ענת, שיהיה לך המון מזל טוב, אוהבים אותך, מתגעגעים אלייך, שיהיה לך מזל טוב. על המלך. שיהיה happy birthday, say happy birthday Tanan. Happy birthday for Anat. Yes, exactly. Anat, we love you. Here Andrew Menai from the kingdom of Asmara, Nil Asmara. This is the Prime Minister, Dr. Random. We wish to open a new country and have a respect for life for anyone, every boy and girl, like a girl like this Andrew. we love you Anat, we miss you. ומזל טוב. And מזל טוב. אנדרו, מזל טוב. מזל טוב. Fuck this shit, I want cookies! ופעם מזל טוב? זה מזל טוב? מזל טוב! Happy birthday to you, שחלומות יתגשמו, אם נשמח ונרקוד עד הבוקר. Happy birthday to you, שהחיים יעברו, בכיף בשמחה ובאושר. טוב, הייתה גם כירוגרפיה של החתולים, אבל ביטלתי את המופע כי הם דרשו יותר מדי כסף. בכל מקרה, ענתי, אוהב אותך, מת עלייך, חולה עלייך, מתגעגע. הרבה מזל טוב ותהני ביום הולדת, ויש הרבה אנשים שאוהבים אותך מסביבך, אז כיף לך. זהו, אני מחכה שתחזרי חזרה, מתגעגע. ביי.